היי. שבע דקות, שוט, נתחיל. תנו לחיות לחיות, ארגון שבטח כולכם מכירים, הוקם בשנת 1986, מה שאומר שבשנה הבאה אנחנו חוגגים 30 שנה לפעילות העמותה. זהו, אנחנו משפרים, מנסים לשפר את ההגנה על בעלי החיים, לקדם את זכויותיהם, אנחנו גם מצליחים דרך אגב, והעמותה כחלק מעקרונותיה אינה ממיטה בעלי חיים ופועלת לצמצום העמתות של בעלי חיים בריאים. פעילות העמותה, יש לנו בית מחסה ומרפאה בכפר רות, מרפאה ברמת גן, הפעלת מוקד טלפוני ושני רכבי חילוץ, מחלקה משפטית, מחלקת חיות במשקים, מחלקת ניסויים בבעלי חיים, מחלקת פרויקטים וחקיקה, בית מחסה בסכנין ופרויקט חינוכי מאלימות לחמלה, סניף בטבעון ועמקים, סניף באלת ופעילויות עם הכלבייה באשקלון. תודה. במשך שנות קיומה הובילה העמותה והשתתפה במאבקים תקדימיים עקרוניים רבים למען בעלי חיים. אחד מהם, שאני חושבת שהוא סלל ופתח את הדרך לעוד תקדימים, וזה פסק דין התנינים, כמו שמכירים אותו, בקרבות אדם תנין. אמר השופט מישאל חשין, החיה כמוה כילד, הינה תמימה. אין היא מכירה ברוע ואין היא יודעת כיצד להתמודד עמו. החיה מתקשה להגן על עצמה מפני האדם, והמלחמה בין האדם לבין החיה היא מלחמה בין מי שאינם שווים. האדם מצווה אפוא להגן על החיה כחלק מן הציווי המוסרי להגן על החלש. סיכום שנת פעילות מחלקה משפטית של העמותה בשנת 2014. יש פה רק מעט מאוד מהדברים שעשינו. עתירה לבגץ נגד הסדר טיעון של משרד החקלאות עם מדגרת נורדיה שהשליחה אפרוחים חיים לזבל. המאבק נגד חיוב חברת אל על להטיס בעלי חיים לניסויים נמחקה, ותביעת האוניברסיטאות נגד אל על גם כן בוטלה. בית המשפט העליון דחה את ערעור חוות מזור וקבע שאל על רשאית להימנע מהטסת קופי החווה לניסויים, שזה היה איזשהו, כי בעצם כל הזמן חוות מזור טענו שאין לה ממי להטיס את הקופים, רק אל על. אז בעצם פה ניתנה לאל על האפשרות לא להטיס, שזה בעצם מה שהם רצו, הם לא רצו להטיס כמובן. איסור על תאי ריסון לחזירות עירות ועוד תקנות בעניין תעשיית בשר החזיר. אנונימוס אמרו את זה, אבל זה רק בגלל שאנחנו עושים שיתופי פעולה, אז אנחנו גם כותבים על זה. מאבק במתן היתרים על ידי רשות הטבע והגנים לשימוש בכלבים בצייד, בוטל היתר הכללי, והמאבק נגד מתן היתרים פרטניים נמשך. המאבק לסגירת חוות מזור, המאבק בחווה הביא לסגירתה ולשינוי התקנות. מאות קופים הוצאו מהחווה והועברו למקלטים, יתר הקופים נפדו ולא ישלחו לניסויים, נפדו על ידי עדי גיל. הבאנו לסגירת גן החיות בראשון לציון לשיפוצים ועל העברתם של חלק מהחיות, ועכשיו התבשרנו שבאפריל גן החיות ייפתח לאחר השיפוצים שנעשו בו. חקיקה שתחייב עיקור וסירוס של כלבים וחתולים לפני מסירתם לאימוץ מכלביות עירוניות עברה בכנסת בקריאה ראשונה, עברה בוועדת שרים קריאה ראשונה, קריאה שנייה ושלישית לא הצלחנו כי נפלה הממשלה. אנחנו מקווים שמיד אחרי הבחירות אנחנו נעביר את זה, חוק מאוד מאוד חשוב. איסור על יבוא ומכירה של דגים שעברו צביעה וקעקוע. תביעות תקדימיות נגד חנויות חיות מתעללות בשיתוף פעולה עם עמותת אנונימוס. ביטול תכנית בנייה שהייתה פוגעת בחיות בגן החיות בירושלים. זה לא המצגת הנכונה. לא, אבל לא נורא. אני אגיד את מה שרציתי בסוף. בימים אלה משיקה, עמותת תנו לחיות לחיות, פרויקט שנקרא NKIL, No Kill Israel. מי שמכיר את הפרויקטים האלה בארצות הברית, זה לקוח משם. פרויקט שמדבר על הפסקת העמתות בהסגרים עירוניים. אתם יודעים שמומתים במדינת ישראל כל שנה כ-100,000 כלבים, והפרויקט הזה בעצם בא, פרויקט מאוד מאוד מסובך, שכולל המון המון דברים כמו אומנות, ימי אימוץ, כל מיני דברים, שבסופו של דבר שאנחנו חותרים
לזה שבשנת 2020 יהיו אפס המתות פה בכלביות עירוניות. פעילות לעידוד טבעונות ושחרור בעלי חיים. בשנים האחרונות הולכת ומתעצמת בעמותה הפעילות הקשורה לתעשיית המזון מהחי, עידוד טבעונות וקידום שחרור בעלי חיים. העסקת רכז לתחום חיות המשק, יושב פה עורך דין יוסי וולפסון למעלה, וכולם מכירים אותו. פעילות משפטית וחקיקתית אינטנסיבית בתחום, יזום והשתתפות במאבקים ציבוריים נגד תעשיית המזון מהחי, ותחקירים סמויים שחלקם התפרסמו. לתנו לחיות לחיות שני רכבי חילוץ שאוספים כלבים וחתולים במצוקה מכל הארץ. אני לא אכחיש שאנחנו לפעמים גם מובילים עגלים ותרנגולות בתוך הרכב הזה, וזה מסתדר מצוין. במרפאות העמותה מעקרים ומסרסים אלפי בעלי חיים. אין צורך להגיד שזו אחת הבעיות הקשות בתחום של כלבים וחתולים, זה העיקורים והסירוסים, ואנחנו מתמודדים כל הזמן עם גורים שנמצאים בכל מיני מקומות. כמה מקרים ככה קצרים של הצלות של העמותה. מיצי פה? לא, אוקיי. אז זה כלב שמיצי ימצא. סושי, חולץ מכפר קסם במצב הזנחה נוראי. עכשיו הוא נמצא בבית. יש לנו את אורנה, שהתחבאה שבועות עם בעיות אור, דיממה מהאור, והיום היא כבר פורחת. אדם, שנמצא במתקן אדם, אנחנו היינו בשוק, אני עם צמרמורת כשראינו אותו, אבל תראו אותו עכשיו. בוני, שישב בהסגר עם מחלת אור קשה, ויש בעיה בהסגרים, כמו שאתם יודעים, הכלבים לא מקבלים שם טיפול. אנחנו מוצאים המון המון כלבים מהסגרים עירוניים, ובדרך כלל אנחנו מוצאים את אלה שחולים ומטפלים בהם. הנה בוני. ציקי, שנדרס, נמצא בכביש ליד צור יגאל על הכביש הראשי, שלוש רגליים שלו נשברו, אבל מה שהיה בהפתעה זה כשצילמנו אותו, שעשו לו צילום רנטגן, מצאנו כדורי עופרת, מעל 100 כדורי עופרת בתוך הגוף שלו. אז הנה ציקי עכשיו. בדיוק שלחו לי עכשיו, שעמדתי וחכיתי פה, סרטון שלו בגינת כלבים, איך הוא משחק, הוא אומץ כמובן, כבר, לא כמובן, אבל הוא אומץ. גילי, נדרס, שכב בתחנת אוטובוס, סליחה, בדרום הארץ, שעות חיכה לחילוץ, כשזה הגיע אלינו כמובן שלחנו רכב, עבר ניתוחים רבים ברגליו, תראו אותו עכשיו בבית. רובי, שחולצה ממעלה אדומים, לא היה לה שערה אחת על הגוף, כולה דיממה, עכשיו היא בבית. יש עוד אלפים, כן, אבל כן, זהו, כבר מסמנים לי שאני צריכה להפסיק. פעילות ציבורית להעלאת המודעות לשחרור בעלי חיים, מיצגים והפגנות. אני רק רוצה להגיד לכם, לא שמו לי את המצגת הנכונה, חסרה פה גלויה אחת מאוד חשובה, ההרצאה שהיום תראו של מלני ג'וי. אנחנו עוסקים עכשיו בתרגום הספר, וגם לרכוש את הספר in advance, ואפשר לגשת לאתר של תנו לחיות לחיות ולדוכן שלנו פה ולהירשם. תודה לכם.